האביב מגיע, האוויר נקי, בפנים עניין מתכוננים לחג חגיגי. מתחילים לשפשף עם סמרטוט וסבון, המרחבים נוצצים שלום אבק ישן. כל חדר מבריק וכל פינה מסודרת, חלונות פתוחים, רוח חמה עוברת. הפנימיה מתמלאת בצחוק ושרים, יחד יוצרים חג כמו חלומות יפים. חברת הנוער למנהיגות וניקיונות מרפים, לוקחים יחד מטאטא גם רצפה מנקים, שמחים בפסח עם לב נקי ונוצץ, נרים את הכפפה לפני פה איזה נס. מצפים לרגע של ליל הסדר כאן, השולחן שמסביב תמיד נרגיש בית חם. אם חמץ כבר נגמר, אין לנו אף פירור, כל כך כיף לקום ולראות אור ברור. בספונג'ה כמו בריקוד, כל ילד שמח, המרחבים כאן מדברים, לא צריך להביך. כל טיפה במקומה הופכת חלל זהב, יחד בשמחה